שלום. מיאמי בעיקר וארצות הברית וכל יבשת צפון אמריקה מושכת אליה כל הזמן ישראלים שמנסים להגשים את עצמם, להגשים איזשהו חלום, איזשהו מפעל, סטארט-אפ, רעיון שיהפוך למסחרי ובעצם יביא אותם להצלחה. יש אנשים שבונים בניינים, יש אנשים שבונים חברות, ויש אנשים שבונים חיים מחדש. האורח שלי היום הוא אדם שהתחיל את דרכו בישראל, במשפחה ממעמד הביניים. אביו היה איש צבא, אמו מורה. כבר בגיל 14 הוא הקים את העסק הראשון שלו, בגיל 16 כבר העסיק בני נוער אחרים, ובגיל 18 הוא כבר מכר את העסק הראשון. רגע לפני השירות הצבאי, וכבר אז היה ברור שהוא לא חושב כמו כולם. אחרי השירות הצבאי הוא נכנס לעולם הנדל"ן, אבל לא הסתפק בעסקאות. הוא רצה ליצור משהו גדול יותר. הוא הקים חברות שהפכו לשחקניות משמעותיות בישראל ובקנדה. הוביל פרויקטים בהיקפים של מאות מיליוני דולרים, זכה בפרס יזם השנה בקנדה, והפך לאחד מאנשי העסקים הישראלים המוכרים ביותר בצפון אמריקה. בשנים האחרונות הוא בחר להתחיל פרק חדש. במקום לבנות קירות, הוא מנסה לשפר את מה שנמצא בתוכם. מים נקיים יותר, אוויר נקי יותר, סביבה בריאה יותר. זה סיפור על יזמות, זה סיפור על אומץ, וזה בעיקר סיפור על אדם שלא הפסיק להמציא את עצמו מחדש. גיל בלוטרייך, ברוך הבא. שלום גיל. שלום, שלום. ברוך הבא לפרספקטיבה. תודה רבה רונן. אתה לא סתם אורח, אתה גם עוקב בעצם, אתה עוקב של פרספקטיבה. ספר קצת מתי הכרת את הערוץ שלנו פעם ראשונה. בהחלט, אני עוקב אחרי הקהילה הישראלית בטורונטו כבר שנים, וראיתי שאתה מעורב כבר שנים רבות, עוקב אחרי החומרים שלך. ישר כוח. תודה רבה, ואנחנו נפגשנו במיאמי, במקרה דרך מכר משותף, והתרשמתי מאוד ככה ששוחחתי איתך שיש לך סיפור מאוד מאוד מעניין, שיכול גם לעניין את הקהל שלנו וגם אולי לתת קצת טיפים. אז ספר קודם כל, איך הגעת לאמריקה, לקנדה, מה הסיפור שלך ככה בקצרה? הכל מתחיל בסקרנות. בגיל יחסית צעיר ברעננה, עיר הולדתי למעשה, ששם גדלתי, כולל סיימתי את התיכון שם. החלטתי שאני סקרן, אני רוצה להרחיב את הגבולות. התחלתי בעסקי נדל"ן ברעננה, ודי מהר הבנתי שאם אני רוצה, שאני סקרן, אני סקרן פשוט לראות מה קורה, מנהטן, ניו יורק, נדל"ן. על איזה שנה אנחנו מדברים בגדול? על תחילת שנות ה-90. בסביבות אמצע שנות ה-90 אני כבר התחלתי בנגיעות ראשונות בנדל"ן במנהטן, במיאמי. במנהטן בניו יורק. מנהטן בניו יורק. התחלתי שם עם מספר שותפים. שנות ה-90? אמצע שנות ה-90. היינו מקובלים אז? להיות ישראלי אז? איך קיבלו אותך? יפה מאוד. כן. בסך הכל יפה מאוד. הבעיות שיותר היו בקהילה בטורונטו, שהבנתי שיש בתקופה הזאת היה איזשהו פער בין הישראלים המאגרים, או שעשו את הרילוקיישן לאחרונה, לבין הקהילה היהודית המקומית, וזה דבר שטיפלתי בו בהמשך. זה פער שלדעתי קיים עד היום, אגב, בטורונטו. אנחנו מדברים על זה מדי פעם. כאילו שהיהודים הקנדים לא מקבלים באמת את הישראלים שבאו. בהחלט. וכשאני שמעתי את הסיפורים הראשונים, וזה היה כבר לפני שנים, שישראלים שהגיעו ניסו לרשום את הילדים שלהם בבתי ספר יהודים, ובסופו של דבר נדחו ולא קיבלו סיוע, וזה באיזשהו מקום די חרה לי, למרות שילדיי לא למדו במערכת החינוך היהודית, אבל זה דבר שהיה מאוד חשוב לי לנסות לתקן, והקמנו בזמנו ביחד, ביוזמה של מי שהיה בזמנו ראש המגבית מר זאב ביאלסקי ועופרה שטראוס, הקמנו את הפורום הישראלי, במטרה לארגן את הקהילה, בטורונטו, במטרה לארגן את הקהילה הישראלית ולקרב אותה ל-UGA, כי בהחלט היה שם פער. ורצינו להוכיח שאנחנו כקהילה יודעים להתנדב ולהקים מוסדות משלנו ולהיות אזרחים תורמים כחלק מהקהילה ולא נעזרים. ואכן, באמת לאורך שנים, ב5 שנים שאני כיהנתי כיושב ראש הפורום הישראלי, הוקם בית ספר כחול לבן, והוקמו מוסדות נוספים שבהחלט קרבו, ואני קצת מצר לשמוע, כמו שאתה אומר, שיש עדיין איזשהו פער מסוים, אבל אני חושב שעם השנים זה ילך ויסגר,
אני חושב שהקהילה הישראלית היא קהילה פנטסטית, ויש לה הרבה מה לתרום. אני חושב אנחנו נגיד, אתה גר היום בטורונטו. אני מחלק את זמני בין טורונטו למיימי. אוקיי, אז הגעת בשנות ה-90 למנהטן, לנדלן. ספר קצת על איך התפתחת באמריקה. הכל היה קל? אני לא מכיר מסלולים קלים ומהירים. זה אני יודע לקרוא כמוך בעיתונות הכלכלית על ילדים שהקימו ובאו עם איזשהו אפ ושווה היום $1,000,000,000. הדרך שלי לאורך כל השנים מההתחלה הייתה עם הרבה מאוד אתגרים. והיות ואתה מדבר על סוד ההצלחה ואתה רוצה להתמקד בטיפים להצלחה, אז אחד הטיפים זה שגם כשיש אתגרים, להמשיך, לא לוותר ולא להרים ידיים. כי ראיתי הרבה מאוד חברות ויזמים שנשברו באמצע, במהלכים כשנתקלו באתגרים, שחלקם חשבו שהאתגרים האלה הם בלתי עבירים. אז ספר קצת, במה אתה מתעסק היום? מה אתה עושה היום? היום עיקר ההתעסקות היא בחברה שהקמתי לפני כ6 שנים, ביחד עם בני רון, חברה שנקראת קליר. זו חברה קנדית שמתמחה בטיהור מים ואוויר לבניינים טיהור מרכזי. אני חושב שזו חברה מאוד מעניינת שכן במשך הרבה מאוד שנים, למעשה אלפי שנים, המין האנושי בנה בניינים במטרה להגן על עצמנו מפני החוץ. כן. עכשיו אנחנו צריכים להסתכל פנימה, אם אנחנו רוצים לחיות חיים ארוכים יותר ובריאים יותר, להסתכל איך אנחנו מגנים על עצמנו בפנים. והדבר הכי בסיסי זה מים ואוויר, ושם אנחנו עוסקים. זה מתחבר מאוד לכל הטרנד היום של ה-longevity ו-wellness, נכון? כן. מה הקדים את מה? אתה את הטרנד או הטרנד אותך? אני הקדמתי את הטרנד, כן? ולצערי זה קרה בגלל... חזית אותו בעצם. לא בדיוק חזיתי אותו, אני פשוט הגבתי למקרה אישי אצלי במשפחה. הבן שלי, רון, בעיצומו של ה-PhD שלו באוניברסיטה של טורונטו, בתחום של גנים וביולוגיה, נסע עם חברה לאירופה, שתה כוס מים מפולטרים במלון, וחזר עם חידק שעד היום אני לא יודע להגיד אותו, עם שם מסובך, אבל זה אחד מ-18 חידקים ובקטריות שמוכרים על ידי ה-CDC, ובקנדה הוא קיבל טיפול, אבל במשך 3 שנים זה השבית אותו, מהיכולת שלו לסיים את הלימודים, הוא היה פשוט חייב להיות כל הזמן צמוד. הכל בגלל כוס מים. הכל בגלל כוס מים. וואו. וזה הביא אותי למחשבה. איזה מדינה זה היה? איפה זה היה? זה היה בקפריסין. מה, בבית מלון בקפריסין? בבית מלון בקפריסין, כן. והוא שתה מהברז. הוא שתה מים מהמכונה, או מה שאמרתי שם, מקולר כזה, מים מפולטרים, וחלה מאוד. איך אתה יודע בוודאות שזה מהקולר הזה, או שזה מהמים שהוא שתה שם? זאת ההנחה של הרופאים בקנדה, כי טיפלו במחלה בצורה רצינית. יש בערך 150,000 איש שנפטרים מהמחלה הזאת עם החידק הזה בשנה, ומיליוני ניצולים, הוא היה חולה קשה מזה? הוא קיבל בעיות במערכת העיכול, שבמשך 3 שנים השביתו אותו מהיכולת לעזוב את הבית. זה השפיע על הבית? כלומר, זה היה דרמטי מבחינת? זה בהחלט משפיע, זה משפיע על מצב רוח, זה משפיע על החיוניות, בחור צעיר, פתאום חולה ככה, והמטרה והפרויקט ששמתי לנגד עיניי, זה איך אנחנו מוצאים פתרון, כדי שנערים אחרים או אנשים אחרים, לא יהיה להם את אותם סימפטומים, או שאפשר, וגילינו למעשה, אולי טיפה נחזור אחורה, כי אחרי שהוא חלה, הבנו שאנחנו חייבים לבדוק מה המקור, מה הבעיות במים, והבן עשה עבודה אקדמית ברמה של white paper, וראינו שמצב המים לא רק בקפריסין, אלא גם בקנדה, ובכל מקום בעולם הוא בעייתי. מתי התעורר היזם? הנה, שומע את היזם שבך, הילד חלה, או הנה רעיון, זה כמו שאצלי הילד היה ב7 לאוקטובר, הלכתי, עשיתי סרט דוקומנטרי על המלחמה. מתי היזם שבך התעורר? ממש הוא היה בבית חולים, או רק אחר כך? ספר לי, מתי הניצוץ הזה קרה? אני חושב שיזמות זה רצון אינסופי לשפר את הסביבה שלך. ואתה רואה שיש בעיה, אתה לא אומר, אוי, יש בעיה, אני victim או whatever, בוא נראה איך אפשר לתקן את הבעיה. זה נקרא לזה המוד היזמי שבי.
מה, הוא שכב על המיטה ואז אמרת לו, בני, יש לי את הסטארט-אפ הבא שלנו? כאילו, איך זה קרה בדיוק? או שזה תהליך? הוא באופן הגיוני לגמרי רצה ללמוד איך הוא קיבל את זה. זה בא מה ממנו. קורה? בטח, הוא חוקר. אז הוא התחיל לעשות מחקר, וכתב white paper מלא ברמה מאוד גבוהה, שלמעשה הוא ניתח בעיקר את המצב של המים בקנדה, שלכאורה קנדה עם רזרבואר המים, מקורות המים הגדולים בעולם, זה הנקיים ביותר, ולמדנו איפה הם באמת הבעיות. והבעיות הן לא באיכות המים המקורית, אלא יותר מה קורה למים מהרגע שהם עוזבים את מפעל המים העירוני, ומגיעים אלינו הביתה למקלחת ולמטבח. ואז הוא אומר לך את זה, אבא, יש לי רעיון פה למחקר, ואיך זה הופך להיות פתאום מיזם? הוא ביקש שאני אקרא את זה. קראתי את הנייר, לקח לי קצת זמן, אבל שעברתי... עדיין היית בריל אסטייט. אני כל הזמן בריל אסטייט, אבל קראתי את הנייר, הבנתי שיש פה בעיה מאוד רצינית. ואמרתי לו שאנחנו חייבים להתחיל לבדוק, לחפש פתרונות, והתחלנו מסע של בערך 2 בכל מיני מקומות בעולם. שאני יודע מהתחקיר שבסוף, מה שנקרא צחוק הגורל, מצאת את הפתרון בישראל. אכן כן. כשהגענו לחברות הפארמה הגדולות, ושאלנו את המדענים שלהם, באיזה מערכות מים הם משתמשים, על מנת לעשות סטריליזציה, או לעשות ניקוי של המים שנכנסים אליהם למפעל, וכולם הצביעו על חברה אחת, חברה ישראלית בשם אטלנטיום. לא התעצלתי, והגעתי לארץ, נפגשתי עם אנשי אטלנטיום, פגשתי אנשים מדהימים, חברה מבית שמש, שעושה את זה במשך 20 שנה, שמספקת פתרונות של טיהור מים ביולוגי, שנחשבת מהחברות הטובות בעולם בתחומה. באמת גאווה אמיתית לתעשייה הישראלית. הכרת אותה בפני כן, או זה רק במסגרת התחקיר? לא, במסגרת התחקיר. ואז בא אליהם הקנדי, ואמר, מה, אני רוצה להביא אתכם לעולם? בא אליהם יזם הנדל"ן מקנדה, שאמר, תשמעו, יש פה צורך, האם אתם מתעסקים עם נדל"ן? הם אמרו, לא, אנחנו מתעסקים במפעלי תעשייה, אנחנו מתעסקים עם פה קוקה קולה, פפסי, נסטלה. לטהר את המים שלהם. לטהר את המים שיחסים אליהם לבקבוקים. אז שאלתי, השאלה הבאה הייתה, מה קורה עם נדל"ן? כי בתוך הבניינים שלנו, אנחנו חיים לפי הממוצע הצפון אמריקאי, מעל 90% מאורך החיים שלנו. אז רגע, אתה בעצם בא ואומר, אני לא אסתפק בלטהר את המים בנקודת הקצה של הברז, אתה אומר, בוא ניקח את זה שכל הבניין יהיה עם מים סטרילים. בהחלט. כאילו אתה הופך קצת את כל הגישה שהייתה עד היום. אם עד היום היינו קונים תמי 4 למטבח, או פילטר לברז, אתה אומר, סטופ, אני שם את זה באיזה מה, בחדר מכונות מיוחד בעצם? בדיוק, אנחנו מתקינים את המערכות בכניסת המים לבניין. המערכות זה למעשה קור שעובד על טכנולוגיה של UVC, שקרני אור, שעל תדרים מסוימים שלמעשה מפרקים לגמרי, ברמה מוחלטת את ה-DNA של כל הביולוגיה שיש במים. אם זה בקטריות, וירוסים, פתוג'נים, כל מה שיש במים, למעשה הורגים אותו. משנים לו את ה-DNA כך שהוא לא יכול להזיק לנו. זה טכנולוגיות... זה לא היה קיים עד היום באמריקה? נושא של טיהור מים באמצעות UV, זה דבר קיים במכוני ביוב, במפעלי מים, גם בבתי חולים. אבל זה לא היה קיים לבניינים בכלל. זה לא היה קיים. אתה הראשון שהביא את זה בעצם. אני חושב שכן. אנחנו דיברתי עם אנשי אטלנטיום ושכנעתי אותם למכור לנו את הזיכיון העולמי למכונה המופלאה שלהם, כדי שנוכל להעביר את זה לנדל"ן, למקומות שבהם אנשים חיים ונעשים חולים ומתים בבניינים. וזה המקום שבו אנחנו חושבים שטיהור המים וטיהור האוויר, גם כן דרך אגב, על אותו אלמנט של UVC, על אותם אלמנט של אותה טכנולוגיה, אנחנו חושבים שברגע שאנחנו מבצעים את הניקוי הזה ואת הדיסאינפקציה בכניסה של המים ושל האוויר לבניין, אנחנו גורמים לשני דברים. אחד, אנחנו מעלים את הבריאות הכללית של הקומיוניטי
של התושבים של הבניין, של המשתמשים בו. ודבר נוסף, אנחנו מעלים משמעותית את מה שנקרא באנגלית ה-resiliency, את העמידות של הצנרת, גם של האוויר וגם של המים בבניין עצמו. פחות חלודה, פחות כזה. משמעותית זה מונע את ההצטברות של הביופילם בתוך הצנרת, שלאט לאט חוסם אותה, ואחרי זה גם גורם לבעיות, מעבר לבעיות בריאותיות, גם לבעיות קשות בצנרת המים של הבניין. אוקיי, ואיפה זה עומד היום? אנחנו... כלומר, כמה קשה זה כי אתה בעצם נכנס מהשלב לפני שהבניין מוקם בכלל, לפני שבונים אותו. אנחנו נכנסים בשלבים של לפני תחילת המחירות, לפני שהבניין מוקם, למרות שיש לנו כבר לא מעט פרויקטים שאנחנו נכנסים בבניינים קיימים, כולל בניינים ותיקים של 50 ו-60 שנה. ומתחברים לאינסטלציה הקיימת. בדיוק, נכנסים, מחברים לאינסטלציה הקיימת, זה מערכות סופר מתוחכמות, זה לדעתי אחת הטכנולוגיות, טכנולוגיות המים בכלל בישראל הם ברמה אחרת בעולם, וזה בשבילי גאווה גדולה להביא את הטכנולוגיה. איך אני אשאל לך על ציונות? זו השאלה הבאה שלי. אבל רגע, אז איפה זה עומד היום? יש כבר בניינים באמריקה שיש להם את המערכת הזאת? בהחלט, יש קרוב ל-180 בניינים, והמספרים הולכים וגדלים. בארצות הברית, קנדה? בארצות הברית וקנדה, מהחוף המערבי, מקליפורניה ועד ניו יורק וניו ג'רסי, וכמובן בטורונטו. כרגע במיימי שהשוק הנדל"ן פעיל, דירות חדשות, אנחנו נכנסים פה ללא מעט פרויקטים, וזה בהחלט משלים, או למעשה הפאונדיישן של מה שהם כולם מחפשים, שזה ה-wellness וה-longevity. כן, שזה, כאן זה מתחבר לטרנד העולמי בעצם. כאן הטרנד העולמי מתחבר למה שאנחנו ניסינו להוביל, וזה דבר נהדר. כמה שנים אתה כבר בתוך הסיפור הזה של קליר? כבר כ6 שנים. זה שינה לך את החיים? זה, בוא נאמר, מוסיף הרבה מאוד אנרגיה, וכשאתה רץ אחרי החלום שלך, זה כבר לא הופך להיות עבודה, זה הופך להיות סוג של אתגר אינטלקטואלי ופיזי. או אובססיה קצת גם לפעמים, אני מכיר את זה מהתחום שלי, של לעשות סרט, ואם זה להילחם וללכת על זה. בדיוק, וגם שסוגרים לך את הדלת, לנסות להיכנס דרך החלון, וגם אם גם הכל סגור, לא לוותר, לעקוף ולהתקדם הלאה. ונראה שלאט לאט הדבר הזה נכנס יותר ויותר חזק. בעצם אתה מביא גם לקבלן, אם אני מבין את זה נכון, אתה מביא לו ערך מוסף למחירה. כלומר, הוא לא סתם מוכר דירה או אמניטיז, הוא גם מוכר בניין בריא יותר, לגור במקום טוב יותר. היום זה מה שהקהל גם מחפש, אני חושב. בהחלט. נכון? ואני אספר לך משהו מעניין, רונן. אם תבדוק בגוגל ותראה את ההודעות של ה-World Health Organization, ארגון הבריאות העולמי, תראה הודעות שלהם, שלמעשה, לפי הסטטיסטיקה שלהם, כבר לפני שנים הם קבעו, שקרוב לשליש מהבניינים בארצות הברית נחשבים sick buildings. ומה זה sick building? לא ניכנס לקרוא להגדרה המורכבת הזאת, אבל בעיקרון, זה מן הידוע, שיש פה לא מעט בניינים, שבמקום לתמוך בבריאות הציבור... הם contaminated, מה שנקרא, הם נגועים בחיידקים? נגועים במולד, בעניינים שיש להם התפרצויות של סלמונלה, ואפילו שלא נדע גם של ליג'ונלה. השבוע קראנו על התפרצות באפסטייט ניו יורק. לא אפסטייט ניו יורק, סליחה. אני לא יודע איפה זה, לא ראיתי את הידיעה הזאת. במנהטן. במנהטן? upper east side, סליחה. אז ב-upper west side, במנהטן, הייתה התפרצות די גדולה של ליג'ונלה, ולצערי ליג'ונלה זה חיידק, זה בקטריה, שגם אם תשתה אותה לא יקרה לך כלום, אבל במקלחת, עם העדים והדרופלטס, העדים של המים, תנשום אותה פנימה, ואם יש לך מערכת חיסון שהיא קצת חלשה, אתה עלול לקבל דלקת מאוד חריפה, דלקת ריאות שנקראת מחלת הליגיונרים, וזו מחלה עם אחוז תמותה שלא נדע גבוה מאוד. וואו. ולכן כבעלי בניין, ואני מסתכל על זה גם כבעלים של נדל"ן, לעשות צעדים שהם פרו-אקטיב, של מניעה של התפרצויות, ובסך הכל המערכות שלנו הן לא מערכות יקרות, זה לא עלויות של פתאום, אתה יודע, לבנות עוד איזשהו חדר של צ'מברס, של היפרברג צ'מברס ותאי לחץ וכו'. מדובר פה במערכות שהן לא יקרות בעלות השוטפת של הבניין, ובהחלט תורמות גם
לבריאות הדיירים וגם לבריאות עצמה של התשתיות. אוקיי, עכשיו אנחנו נוסיף, אנחנו ניכנס לזה כרגע, אבל נוסיף שאתה גם מתעסק גם בבתים פרטיים, יש לך גם מערכת לבתים פרטיים, לווילות, מה שנקרא. השאלה שלי, אגב, אתה מוכר גם בארץ או בארץ זה שלהם? אתה עושה צפון אמריקה? לא, האחריות של קליר זה לטפל בכל שוק הנדל"ן העולמי, כולל בישראל. כולל בישראל. עוד לא התחלנו, אנחנו עסוקים מאוד בצפון אמריקה, עוד לא התחלנו להפיץ ולהרכיב את המערכות בישראל, למרות שישראל בהחלט יעד מאוד מעניין. אנחנו כרגע עושים הוכחת יכולת במספר ורטיקלים, בבתי מלון, ב-affordable housing, בבניינים קיימים, בבניינים להשכרה, וכמובן בבנייני קונדומיניוס חדשים בפיתוח. כן, גם בתי מלון זה נשמע לי מאוד מתאים. נכון, נכנסנו גם באסיה למספר בתי מלון גדולים. אתה חי בריא? אתה בעצמך? לא כפי שהייתי רוצה, אבל אני משתדל, לפחות בנושא המים שאני שותה ובאוויר שאני נושם, אני משתדל להקפיד, וכמובן, את הדברים הבסיסיים, ללכת לפחות 10,000 צעדים ביום, ולנסות לא לאכול... חדר כושר אתה עושה? פחות. פחות. תמיד יש מקום ליותר. אני רוצה לשאול אותך, איך אתה, אמרתי קודם ציונות, אנחנו חיים בתקופה של להיות ישראלי, זה קצת בעייתי היום בעולם העסקים. אני מרגיש שזה בתחום שלי, של טלוויזיה, של סרטים, אני יודע שזה בכל התחומים. פעם היינו אומרים ישראלי, זה היה כבוד גדול, היום זה כבוד מבחינתנו, אבל לא תמיד רואים את זה כך בצד השני. איפה אתה נתקל בזה? אם אתה בכלל נתקל בזה? אני יותר נתקל מזה בסושיאל מדיה, פחות ביום-יום, למרות שבטורונטו ראיתי עד ללא מעט הפגנות שלדעתי ממומנות על ידי הפלסטינאים או מי שמממן אותם, אבל אני לא נתקלתי בזה באופן אישי. מבחינה עסקית. מבחינה עסקית, לא. כלומר, שאתה בא עם המוצר הזה, עם קליר, ואתה אומר, זה פטנט ישראלי, זה נקודת חוזקה מבחינתך, או שאתה מצניע את זה? אני לא חושב שזה נקודת חוזקה, אני חושב שישראל מייצאת טכנולוגיות מים ברמה מאוד מאוד גבוהה. אני חושב שהחברה שאנחנו מייצגים והציוד שאנחנו משתמשים בו הוא ברמה מאוד גבוהה, ואני באיזשהו מקום מאוד גאה להביא נקרא לזה, להביא אור מירושלים, אור אמנם, אור סגולי, אור סגולי, על מנת להעלות באופן כללי את רמת הבריאות של הציבור, ולא רק באמריקה, אנחנו רוצים לראות את זה בכל העולם. אני חושב שיש לזה פוטנציאל להיות אפילו ברמה של סטנדרט ותקנות עירוניות, כמו שבעבר לא היו גלי עשן בבניינים, ובסוף הוסיפו אותה. בכל דירה יש את זה בחול. אז אף אחד עוד לא נתקלת זה המצאה ישראלית תעוף מפה. זה עוד לא קרה לך. כרגע עוד לא קרה לי. תודה לאל. אני מקווה שלא, ואם יקרה... לא, למה זה מדהים? כי אנחנו כאילו יוצאים כל כך הרבה דברים טובים מישראל, ובסוף הם הופכים את זה עלינו. והנה אחד מהדברים, הרי ישראל ידועה בהתפלת מים. היא עושה את זה עם הודו, אתה מבין, אתה עושה משהו שישראל מאוד טובה בו, אבל לפעמים לא זוכרים לנו את הדברים האלה. צריך לזכור לנו יותר דברים, כמו הסטנטים שהצילו ומצליחים מיליוני אנשים בעולם, וטכנולוגיות שונות שמביאות בריאות, ומביאות דברים חיוביים לעולם, פחות להסתכל על תעשיית הנשק ועל דברים אחרים. אני חושב כל אחד שיכול מהקהילה הישראלית יכול לדחוף באופן חיובי את התדמית שלנו דרך אמצעים טכנולוגיים ופתרונות שיכולים לעזור לכלל האוכלוסייה, לא רק לקהילה המצומצמת שלנו, אני חושב מבורך. בהחלט. שאלה האחרונה, מה הטיפ הכי חזק שאתה יכול לתת מהניסיון האישי שלך ליזמים צעירים חדשים שבאים לאמריקה ורוצים כמוך להגשים חלום? אני חושב שהם צריכים להבין שהמשחק באמריקה זה משחק של ווין ווין, ווין ווין. זאת אומרת, שאתה מביא מוצר או שאתה מביא שירות, אתה צריך לחשוב לא רק איך אתה מנצח, אתה צריך להיות האחרון. אתה צריך לחשוב איך הקונסיומר, איך הצרכן ינצח עם המוצר שלך, הקהילה שסביבו, כל האקוסיסטם שסביבו, ואחרי זה, אם כולם מצליחים, אתה גם תצליח. אין פה מצב של לעשות מכה ולברוח, אולי יש, אבל זה לא דברים שהם לא זמן. הלאה, כן. וזו תפיסה שצריך להביא אותה קצת להחליק טיפה דיסקט שעוברים מהמזרח התיכון לארצות הברית. אני חושב שזה טיפ שאם יזמים יזכרו את זה ויפנימו אותו, אני חושב יעזור להם מאוד בהמשך הדרך.
אוקיי, גיל ברודרייך, תודה רבה, בהצלחה. My pleasure. פרויקט מדהים, ואם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לפנות לגיל. אני רונן מפרספקטיבה, אתם יכולים גם לשתף את השידור. תודה ולהתראות. פרספקטיבה TV